שמעתי עליו, על הזר, בעל השם המצחיק, שהסתובב באזורים הכפריים וצייר, אבל לא פגשתי אותו מעולם. סיפרו עליו שהוא היה יוצא יום יום מביתו והולך אל השדות ומצייר שעה אחרי שעה בשמש הקופחת את השדות הזהובים, את השמש הצהובה. הייתה לו אהבה מיוחדת לצבע צהוב. ביום שפגשתי את הצייר, הנוף הכפרי קרא לי אליו, כמו שהוא קרא לו, לצייר. יצאתי מביתה של מדאם וירז'ן ושמתי את פעמיי לגינה הציבורית בפלס למרטן. אחרי חצי שעה של הליכה, כבר ראיתי עיקרים עורמים ערמות חציר, ובמקום ריח של בוסם זול ושל סיגריות זולות, הרחתי עכשיו ריח צח של דגן קצור. דמיינתי לעצמי שאני גרה בבקתה קטנה ויפה, מוקפת ברושים, ולא בבית הזונות של מדאם וירז'ן. הגעתי אל הגינה וחיפשתי מקום מוצא לשבת בו, כשלפתע שמעתי דברים שנאמרו בקול. מה היא עושה פה? אחת כמוה? אסור לה להסתובב איפה שיש ילדים קטנים. נערות כמוני אמורות להישאר ברובע השמור לבתי הזונות, המקום שיקצה לנו החוק. התרחקתי ממקום הקולות ומצאתי מקום מתחת לארז גדול והתיישבתי על העשב הירוק והרך. החייל שהרחתי אתמול בלילה נחר כמו חזיר בר. הוא הגיע מאפריקה ועיניו היו מלאות טירוף מדברי. הוא פנה אליי בבוז ושאל אותי, מה יש לך אישה? זה לא מצחן בעינייך? כן, כן, אני הייתי בפחד, מחשש שהוא יקה אותי. כל הלילה לא הצלחתי לישון, וגם אחרי שהוא הלך, לא נרגעתי. ישבתי ליד החלון והבטתי החוצה. עכשיו, בשלוות הגינה, על מצע העשב הרך, זלגו דמעותיי מאליהם. נמנמתי לי לאט לאט ונרדמתי. רק כשהפעמונים של סן טרופה צלצלו 5, התעוררתי. פקחתי את עיניי ואז גיליתי שאני כבר לא לבד. מתחת לעץ האשור שממול, קרוב מאוד אליי, ישב גבר עם בלוק רישומים ועיפרון, פניו היו מוסתרים בכובע קש גדול וצהוב, ולהפתעתי הרבה הוא צייר אותי. קפצתי ממקומי בבהלה וגם הוא קפץ ממקומו, וכל החפצים שלו נפלו לארץ. אל תתקרב אליי, צעקתי אליו. מי אתה חושב שאני? אם תתקרב, אני מיד קוראת ל... בבקשה, אל תחששי. קוראים לי. אני יודעת מי אתה. אתה הצייר, הזר. אבל מי אתה חושב שאני? אני חושב שאת אישה מאנשים שישנות בגינות ציבוריות, ואת גרה בבית של הנשים הקטנות והטובות, איך שאני קורא להם. הוא אמר לי והתאפק לא לצחוק. זה נכון, אבל אין לך שום זכות להתקרב אליי. חכי, אני לא אפגע בך. קוראים לי וינסנט ון גוך. אני עבדתי במקום, ואז ראיתי אותך, ורציתי לצייר אותך. את כל כך יפה. אז אולי תגידי לי איך קוראים לך. קוראים לי רשל,
והכובע הזה שלך? טיפשי. הוא הסיר את הכובע, הוא הסיר את הכובע מעל ראשו, ומתחתיו התגלה שערו הסבוך והפרוע והאדמוני, שטעם לזקנו האדום. הושטתי אליו את ידי ואמרתי, אפשר לראות את הציור שלי? זה לא משהו מיוחד, זה סתם קרבליצ'יה. הוא חיפש את המילה בצרפתית לשרבוט. לא זזתי ממקומי ולא הזזתי את ידי. הוא הסמיק עד שורשי שערותיו האדומים, ופניו הפכו אדומים כדם, בדיוק כמו זקנו וכמו שערו. סימפוניה של צבע אדום עמדה מולי. ואז הוא הגיש לי את בלוק הציור ואמר, תיזהרי, זה עלול להימרח. הבטתי בציור סבך של קווים שחורים, אבל הסבך הזה הייתי אני. חצאית סתורה, שיער פרוע, פנים מבוהלות. זה מאוד יפה, אמרתי לו, זה מוצא חן בעיניי. גבותיו התרוממו בבת אחת, והוא שאל, באמת? זה מוצא חן בעינייך? כן, זה ציור יפה, אני אוהבת אותו. אם ככה, אני יכול לעשות אותו הרבה הרבה יותר יפה, אם תסכימי להיות האישה הקטנה והטובה שלי. למה אתה מתכוון? שאלתי. אני מתכוון שתעברי לגור איתי בבית הצהוב. מה שהוא בי, אמר, תסכימי. תודה לויקי. אני מזמינה את ענת שפרן אור.